הזמנו אותו, אני מעריך שבתוכנית השנייה או השלישית, כששמענו את הזמר הזה, פשוט התרשמנו, אמרנו, הוא חייב להגיע לאשדוד ובהתחלה. אז קבענו את פסטיבל הג'אז, בינתיים כבר היו לו כמה מופעים, אז זה לא ממש המופע הראשון שלו. אני חושב שסגרנו אותו בין הראשונים. אז גבירותיי ורבותיי, אתם הולכים עכשיו ליהנות, תמיר גרינברג!